במשך 11 שנה של התמודדות אישית מול מערכת המשפט ורשויות אכיפת החוק, נחשפו נשות אמבש לריקבון העמוק של גופי הממסד השונים שגורמים נזק בלתי הפיך לאזרח עד כדי גרימת מוות. אחת הדוגמאות הבולטות לפשעי השב"ס הינה מותו הפתאומי של בן זוגן המשותף, דניאל אמבש, ביוני 2022 למניינם. עובדי השב"ס אחראים על מותו של בעלי דניאל אמבש ועל מותם של אסירים רבים אחרים. come on, הוא מאיים על מי שרוצה לעזור את המשפחה של דניאל דרך בית משפט לעד בשבילו להגיד מה שקורה פה, הוא ישלם מחיר משב"ס. קצין מודיעין, מי שאמור להיות אחראי על שלומם וביטחונם של האסירים, מאיים על אסירים שלא ידברו עם המשפחה של דניאל אמבש ולא ייתנו להם עדות. רק שאנחנו הקדמנו אותו. עוד לפני שהוא איים עליהם כבר הספקנו לדבר עם אסירים מתוך אגף דתי, איילון, איפה שדניאל היה, והם העידו וסיפרו לנו מה באמת קרה עם דניאל, הבעל היקר שלנו, שהשב"ס יכל להציל אותו, והוא יכל להיות פה היום איתנו. הלו? שלום, זה יעקב טייטל? שלום לך. תדעו שהיה ביקור הנהלה, הם איימו על האגף, שהם אמרו אוי ואבוי למישהו שמעד בשביל דניאל, מישהו כן, הוא עושה רעיון, he testifies, מישהו שמעד בשביל דניאל, הוא ישלם מחיר משב"ס. אז ככה אמרו? מה? ככה הודיעו, המנהל אמר לכל האגף? לא, זה היה ראש מודיעין. כן, זה כמובן, הוא מאיים על מי שרוצה לעזור את המשפחה של דניאל דרך בית משפט לעד בשבילו להגיד מה שקורה פה. יש שתי בודקים בתוך האגף, שואלים שאלות מי רוצה להעד. וואו. אז הם מפחדים, אז ככה מצב. אבל הראש מודיעין הזה, הוא דיבר עם כולם או שהוא דיבר עם אדם אחד? לא, רק כמה אנשים. שאסור להם לתעד שום דבר שקשור לדניאל ולא לעשות שום רעיון בקשר אליו? בדיוק. יהיה מחיר, כן. וואו. לפניכם עדותו של סוער מתוך ארגון שב"ס, שהתראיין לעכשיו 14 וחשף את הכוח העצום שנתון בידיו של קצין מודיעין בתוך הכלא. קצין מודיעין הוא זה שמנהל את הכלא באמת. הוא סוגר את העסקאות עם האסירים, אליו מגיעים כל המידעים. יש דברים לפעמים שגם מפקד כלא לא יודע. איך הוא יודע? הוא מסתובב באגפים? בוודאי, כל דבר. הוא הגוף שמנהל את הכלא באמת. הוא אומר למפקד בית סוהר מה לעשות, איך לעשות, הוא מתווה את הדרך. במשך שנים, ארגון שב"ס חטף ביקורת נוקבת ממבקר המדינה, מהסנגוריה הציבורית, מלשכת עורכי הדין ומבית המשפט העליון, אבל אף אחד מהגופים האלה לא הצליח לגרום לשינוי או לשפר את המצב. דוח מבקר המדינה שפורסם לפני שבוע מפרט, שוב יש לומר, שורה של כשלים חמורים בטיפול באסירים ומצביע על ליקויים תברואתיים חמורים ועוד. תחקיר עורך הדין מנחם רובינשטיין, מבקר של שירותי בתי הסוהר מטעם לשכת עורכי הדין. זוהי מערכת גרועה, רעה, לא אנושית, פוגעת באנשים. אנשים מתים שמה. רק אנחנו, מפלגת קמה, מתוך הסבל האישי שלנו, נדאג לביטחון האסירים ולזכויות בני משפחותיהם. אנחנו נדאג שאף עובד שב"ס לא יתחמק מלשלם את המחיר, בין אם מדובר במפקד כלא, בקצין מודיעין, בקצין אסירים או בסוהר פשוט. כל מי שאחראי על מוות של אסיר ישלם את המחיר כמו כל רוצח אחר שיושב בכלא.
למערכת מפלגת קמא הגיעו עדויות מצמררות מתוך הכלא של אסירים שהתקשרו וסיפרו על חייהם ועל מותם של אסירים בתוך חומות הכלא, ברשלנות השב"ס ובאחריות השב"ס. הלו? שלום אדרת. כן? היי, מדבר. דיברנו אתמול בערב. כן, כן, בוקר טוב. טוב, אז הבאתי את המכתב. כן. זה קצת ארוך, כן? טוב מאוד אבל, כן. כן. אז ככה, זה מתחיל ככה. מערכת הבריאות של שב"ס לא מתפקדת. לראיה כמות המתים רק מהאגף התורני איילון בשנים האחרונות. אגף תורני ישן, נתחיל זיכרונו לברכה 2016. סבל מדום נשימה ושינה, המנוח התחנן לקבל מכשיר סיפאפ, לאחר שקיבל התברר כי המכשיר לא עובד, המנוח לא רצה להתלונן שלא יבולה לו, לבסוף ליבו לא עמד בחוסר השינה שהצטבר ונדם. זיכרונו לברכה 2017. לאחר חיפוש חצי שנתי שהיה באגף, חיפוש אגרסיבי מאוד שבו שפכו את תכולת החדר לערימה אחת גדולה כולל בגדים ודברי קנטינה שבדווקא שפכו ועשו נזקים כדי להזיק. המנוח לקח ללב את הברוטליות של הסוהרים שחיפשו והתחיל להרגיש לחץ בחזה. ביקש עזרה מהמשמרת שהייתה באותו יום. הסוהרים התקשרו למרפאה ואלה טענו שאין להם אפשרות לעזור עכשיו, שישתה מים וילך לנוח. למחרת קם בבוקר עדיין עם לחץ בחזה, כל הסימנים להתקף לב. המפקדת באגף מדברת עם המרפאה ושובו את התשובה, אין להם זמן. הבין שלא יהיה מזור מהמערכת, נכנס לנוח. לאחר כמה שעות המרפאה מתקשרים ליומן של האגף ואומרים להביא את הבדיקה. נכנסים לחדר, מנסים להעיר אותו, אך המנוח כבר לא מגיב. מפקדת האגף לוחצת מצוקה ומכריזה על מץ באגף. האגף נסגר. החובש והרופא מגיעים לאגף בלי ערכת החייאה, רק עם מכשיר קשר ביד. הרופא בודק דופק הדופק שלו חלש עד כמעט אין. הרופא נותן הוראה להביא צוות נתן, לקח לצוות נתן להגיע 15 דקות. מיותר לציין שהסטלטור לא עזר והכריזו עליו כנפטר. אגף תורני חדש. הקשיש יום חמישי הולך עם מקבלי הטיפול למרפאה, מתלונן שכואב לו השכים. החובשים צוחקים עליו ומשפילים אותו ואומרים לו תפסיק לעונן יא חרמן. החובש מוסר לו אופטלגין נוזלי ואומר לו תפטף איפה שכואב לך. אבל לקח את זה ללב את כל ההשפלה הזאת. יום ראשון בבוקר הוא שם קץ לחייו בתלייה במקלחת של חדר אחד. באופן שהוא קושר חתיכת בד לסורגים, תולה את עצמו. לאחר כשעה אסיר אחר שרואה שיש יותר מדי זמן מישהו בשירותים, הוא קורא וזה כמובן כבר לא יכול לענות לו. האסיר נכנס פנימה, רואה את התלוי, לוחץ על כפתור מצוקה שבחדר. סוף גל הראשון של קורונה, סביבות חודש ספטמבר 2020. בן 67, אדם עם רקע עם בעיות לבביות, מושתל קוצב לב. מתלונן מזה מספר ימים שהוא מרגיש שהקוצב עושה בעיות. המרפאה מתעלמת מהתלונות שלו. לאחר כמה ימים של תלונות, מפקד משמר הקהילה לוקח אותו למעברים בתואנה שיש לו חשד לקורונה. לאחר כמה שעות מצאו את הרצפה ללא רוח חיים. השב"ס טען שהוא מת מקורונה. כששאלנו את מה קורה, הוא אומר עוד מעט אני ארים אותו לגריפס. חגי תשרי תשפ"ב, גל קורונה באגף. אסיר בשם התלונן על חולשה ותסמיני קורונה מספר פעמים באגף. אחרי יום כיפור הבחור פשוט נכנס למיטה ולא זז ממנה. במהלך תחילת חג סוכות התחילו לעשות בדיקות קורונה באגף. מן הסתם כל החדר שלו חלו ועוברו למעברי בידוד. כשכבר לא יוכל ללכת על הרגליים, נלקח לשם עם כיסא גלגלים. במקום לקחת אותו לבית חולים ולראות מה הנזק שנוצר לו מהקורונה, הבחור נשאר בבידוד עוד מספר ימים עד שהוא התמודד לגמרי. רק אחרי לחץ של כל החברים שהיו איתו בחדר, החובש הועיל בטובו לבדוק לו רסטורציה והתגלה המחדל. לבחור היה 40% רסטורציה. מן הסתם לקחו אותו לבית חולים, מילה בטיפול נמרץ קורונה 4 חודשים מחובר לאקמו.
הצליח לצאת מזה עם נזק בלתי הפיך לריאות וזקוק למחולל חמצן קבוע. באותו זמן חולה קורונה אחר גם אותו סיפור. לא עושים בדיקות רסטורציה, ענה להתמוטט, נלקח לבית חולים. שם לאחר כמה ימים שב"ס טען שאפשר להמשיך את האשפוז במר"ש. הרופאים בבית חולים עושים לו עוד בדיקה, רואים שהוא עדיין במשבר נשימתי, ממשיכים לאשפז אותו. לאחר כמה שעות הבחור נפטר. הבחור שלו מהאגף, בשם ז"ל, בן 70 פלוס, גם חלה בקורונה. במקום לקחת אותו לבית חולים, לקחו אותו למר"ש. בדרך לשם הוא התמוטט. גופו לא יכל לעמוד עדיין, ולהמשיך ללכת בחוסר חמצן. אילצו אותו ללכת ברגל מהילון למר"ש מרחק של 300 מטר. עכשיו לא הכנסתי פה גם, היה עוד בחור אחד שהיה איתנו פה באגף, ואחר כך העברו אותו לבידוד, וגם הוא נפטר מאיזשהו סיבוך במעיים, שהוא צעק צעקה גדולה לעזרה ולא לקחו אותו למרפאה, ובסוף מת בחדר מדימום. גור אריה, הוא דיבר עם העורך דין של חוננו, וגם השמיעו את זה בתקשורת, והיה הרבה בלגן שלא לקחו אותו לבית חולים, והוא התחנן, את שומעת את איך הוא מדבר עם העורך דין שלו, שלא מטפלים בו ולא עושים לו את מה שצריך. גור, אתה שומע אותי? גור? רן, תעשה משהו, אני מת מכאבים. מה קרה אחי? אני מתפתל מכאבים בבטן, מתפתל מכאבים, תעשה משהו, תזריק מישהו, תתקשר לכל העולם, אני לא יודע, אני לא מטפלים פה באיראן, אני מת מכאבים. מה קרה? זה כבר קרה לי לפני שעתיים, לקחו אותי למרפאה וזה עבר לי, החזיר אותי לחדר וזה עוד פעם מתגורר, אני לא יודע מה יש לי. רן, יש לי כאבי תופת בבטן, כאבי תופת. הם לא לוקחים אותך? הם לא לוקחים אותך עכשיו? יום רביעי לפני חג שבועות. אסיר בשם דניאל אמבש, זיכרונו לברכה, החל להראות סימני רום מוחי, הבנים שלו התעוותו, היה מבולבל, ללא יכולת להוציא משפטים שלמים מהפה, חוסר התמצאות במרחב, בקיצור כל הסימנים המעידים על אירוע מוחי. לוקחים אותו למרפאה, שם בודקים לו מדדים, לחץ דם גבוה. הרופא אומר לו, הכל בסדר, לך לאגף, תשתה מים, תנוח. יהיה בסדר. באירוע מוחי אסור לשתות מים. שבת לפני חג שבועות דניאל מתמוטט על הרצפה. אנחנו קוראים לסוהר שמיד הקים כל צעקה ולקח את אמבש עם אירוע מוחי מתקדם וקשה לבית חולים. לא יודע למה ביום חמישי, ב9/6, שחררו אותו מהבית חולים בערב ולקחו אותו למר"ש. שם אחרי כמה שעות מצא את מותו. שב"ס טענו בתקשורת שהוא מת מתסחיף בריאות. האמת היא שהוא מת מחוסר טיפול מהיר באירוע מוחי שהתפתח במהלך הימים. לעניות דעתי, שב"ס ביקשו להעביר אותו למר"ש כדי שהם יוכלו לכתוב את תעודת הפטירה מה שבא להם, ולא את האמת. Here's another cold day in that old November way. Once again it's begin, I'm stuck in outer strait. And you came in like a wave, through the same pale grin I gave. Just breathe, just breathe.
There's no use riding waves, crash to the shore. משטרת ישראל והפרקליטות סגרו את נשות אמבש במשך שנה שלמה במעצר שווא, במטרה להפעיל עליהן לחץ כדי שישברו ויסכימו להעיד עדות שקר נגד דניאל. שאני חושבת שב-2012 הייתי אסירה פה. הייתי עצורה שנה, גם במגרש הרוסים, גם בנווה תרצה. לקחו אותי והחברות שלי מכלא נווה תרצה למגרש הרוסים לכמה שעות המתנה, והיינו אזוקות בידיים ורגליים, וכשיצאתי מהמגרש הרוסים לכיוון לעלות לפוסטה, לכיוון הבית משפט העליון, הסוהרות זרזרו אותנו להזדרז, והיו מדרגות שבורות שלא נמצאות עכשיו, שינו את המקום, ונפלתי ושברתי את הכתפיים, צערתי לשמיים, וכמובן שלא הוציאו לי את הזיקים, זה היה כאבי תופת. וכשחזרתי לכלא נווה תרצה, הרופאה לא התייחסה, לא קיבלתי לא משחה, לא טיפולים, הייתי שנה שמה, וכל הזמן שהיה צריך להגיע לדיונים, המשיכו לשים לי אזיקים, אפילו כתפיים שבורות, ואתם יכולים לתאר כמה כאבים, שאי נוחיות, כל איזוזה או זוזה יכול לגרום כמה כאבים לכתפיים. וכמובן שלא התייחסו גם בחדר, ביקשתי כמה פעמים אם אפשר מיטה למטה, כי להתחומם על הסולם עם כתפיים שבורות, הייתי ממש צועקת בתוכי איך להצליח לעלות על הסולם, כי לא רצו להביא לי מיטה למטה. הדוקטור מרגוליץ' שאמרתי שממש אני צריכה טיפול, אמרה לי, אם את ממשיכה להתלונן, את תלכי לבידוד עכשיו. ואז היה לי 6 בנות, קטינות, שהייתי בקשר איתן בטלפון, אז רציתי להמשיך לקבל את ה-20 דקות של טלפון כל שבוע איתם. אם הייתי הולכת לבידוד, אז לא היה לי שום טלפון, אז העדפתי לשתוק, ואז בשביל לשחות קיבלתי כדורים, מוסקול, מאסירות, כנגד סיגריות או משהו כזה, כי ככה שורדים בכלא. יום אחד היה איזו אסירה שהייתה ממש מקופלת בשתיים, כאבי תופת כבר כמה ימים, וכולנו התחלנו לזעוק מאחור של הדלת, בבקשה תביאו רופא, תביאו רופאה. בבקשה, אמרו, כל אחד שיבקש עזרה בשבילה, עכשיו היא תלך לבידוד, עכשיו. למחרת היא הייתה צריכה באמבולנס להגיע מהר לבית חולים. זה לא סתם שנשות אמבש, הקמנו כבר כמה שנים מפלגה, כי אנחנו כל מה שקורה, כל על מה שאנחנו לוחמים, על העניין של אסירים, על אסירות. כל זה עברנו בבשר שלנו. זה לא סתם, אנחנו לא פוליטיקאים, לא פוליטיקאיות. אנחנו כל מה שאנחנו רוצות להילחם בשביל האזרח, זה בשבילכם. אנחנו זה כבר אחרינו, הילדים כבר גדלו, אנחנו כבר יצאנו מהבית סוהר, אבל זה בשבילכם. אנחנו מקימות את המפלגה בשבילכם, עם ישראל.
לשבת בכלא זה נורא והיום. אבל לשבת בכלא שלא עשית את כל מה שאמרו עליך, זה בלתי נסבל. וכשאתה חף מפשע, והתקשורת לא מפסיקה להכפיש את השם שלך, ולוקחים את הילדים שלך שאתה הבאת לעולם, ומשתמשים בהם בצורה הכי אכזרית שקיימת, בוודאי שכזה דבר גורם קריסת מערכות. תוסיפו על כל זה את רשלנות שב"ס שהחלה שנה שעברה לאורך כל השנה בטיפול בדניאל. ותבינו איך כל אחד מהגורמים המעורבים יכל למנוע את מותו של דניאל. דניאל שנה שעברה הרגיש לא טוב בעקבות כל הלינץ' התקשורתי האינטנסיבי והקשה, ובמקום לקחת אותו לרופא לבדוק מה קורה איתו, הם פשוט סגרו אותו בצינוק. למה צינוק? הם החליטו שאולי יש לו קורונה. עכשיו, בדיקת קורונה, תוך 24 שעות אפשר לקבל את התוצאה ולהחזיר את דניאל לאגף, שילך לבדיקות רפואיות ולבדוק מה קורה איתו, אבל הם לא עשו את זה. הם השאירו אותו 3 ימים רצופים בצינוק. התנאים בצינוק החמירו את מצבו של דניאל. בעצם אין שם מים, אין שם חשמל להכין אם צריך שתייה חמה, תה, וגם אין לדניאל את הכוח לקרוא לסוער שיביא לו מים חמים, כי דניאל ב-40 מעלות חום, מאז שהוא נכנס לשם, עם לחץ דם גבוה יותר, ובחצי הכרה, ומהקור שיש שם, הוא חטף דלקת ריאות קשה מאוד. בן אדם חולה שמכניסים אותו לצינוק, זה ניסיון לרצח. דניאל, רק אחרי 3 ימים, בניסים יצא מהבידוד. אני רוצה שתשמעו עדות של אחד האסירים, איפה שמים אנשים שיש להם ספק קורונה. אם משהו הרס את הבריאות לגמרי, זה היה הצינוק. איכשהו הלך לצינוק משהו חזר מהצינוק, זה היה שתי דברים שונים אחרים. לפני שהוא הלך לצינוק לא הייתי מודאג בכלל. הוא חזר מהצינוק, ואז הרגשתי שהוא זהו משהו אחר. התחלתי לפחד. זה היה מה שצעקנו אתמול על מה זה צעקנו? אמרנו עכשיו בצודם, אז אמרנו, אתם רוצחים, מה אתם? שמים בן אדם כזה בצינוק, מילא שימו, רוצים בידוד קורונה, למרות שהוא עשה בדיקת קורונה מה לפני כן. רוצים עוד פעם בידוד קורונה, שימו אותו בתא נורמלי. במעברים, בתא נורמלי. בצינוקות, זה המקום הכי גרוע שיש. וזה טעם נורא והיום אתה שם. השם מרחם, פעם שהכי הרבה הייתי חולה בחיים, זה היה לפני 5 שנים, חזרנו מהגזר הדין במחוזי, שמו אותנו בצינוקות 4 ימים בערך, מ5 עד יום ראשון, כי פה הייתי שבוע שלם חולה במיטה. לא הייתי חולה לפני כן, חזרתי מהגזר הדין, הייתי חולה איזה צינון, משהו נורא ואני לא אף פעם בחולה ככה, בחיים אני לא תוקף אותי כאיזה צינון או במיטה וזה, ברוך השם. הצינוקות האלה זה עושה את הבן אדם חולה. משרד הבריאות סגר אותם דרך אגב, אנחנו כאילו לפתוח אותם, סגרו אותם כבר לפני כמה שנים. שב"ס פשוט פותח את זה לשבוע וסוגר, פותח לשבוע וסוגר. מדי פעם, אתה עושה פיקים כאלה. זה לא חוקי הצלחות האלה. זה המקום הכי נורא. מדובר פה בפרקטיקה שהמשפט הבינלאומי הכיר בה כעינוי. אם התחייבת באמנות בינלאומיות, כפי שישראל התחייבה, גם באמנה נגד עינויים, גם באמנה לזכויות פוליטיות ומדיניות, שלא לבצע עינויים בתחומה, מן הראוי למגר את התופעה, או לכל הפחות, למזער את נזקיה, כפי שהמשפט הבינלאומי מציע. יש מקומות שזה נקרא סגרגציה, הפרדה, isolation, בידוד, high secure unit, אגפים שמורים, זה לא משנה איך תקרא לזה, המבחן היחיד, האם אתה מחזיק אסיר לבדו בתא יותר מ-22 שעות, זה המבחן, כשבעצם אין לו קשר אנושי משמעותי.
זה המבחן. דניאל יצא מחוסר הכרה מהבידוד, מהצינוק. 3 ימים רצופים, הוא לא נותנים לו לראות רופא, למרות שהאסירים מתחננים ומפצירים ועושים שם בלגן שיוציאו את דניאל דחוף, כי הוא במצב של בית חולים. בסופו של דבר, רק ביום ראשון דניאל רואה את רופא שב"ס, והרופא אומר שיש לו סך הכל דלקת ריאות, והוא מביא לו איזשהו כדור ללחץ דם, ומחזיר אותו פשוט לאגף ככה. התקשרנו לקצינת האסירים, ואני רוצה להשמיע לכם איך היא הגיבה למשפחה שמבקשת שתבדוק מה קורה עם הבן משפחה שלה שנמצא תחת אחריותה. הלו. שלום, אני צריכה דחוף את הקצין אסירים בבקשה. מדברת עם העוזרת שלו. יש אפשרות, הוא פנוי עכשיו? אני יכולה לדבר איתו? לא, מה קרה? זה מצב פיקוח נפש כרגע. אני אשתו של דניאל אמבש, וקיבלתי דיווח מהאסירים שם שהוא במצב ממש חמור. הוא יצא למרפאה, הרופאה אמרה שיש לו דלקת ריאות, אבל הוא עכשיו לא מתקשר. אנחנו מאוד מפחדות שהוא עבר איזה חס ושלום אירוע מוחי או משהו, כי הוא לא מתקשר בכלל. אנחנו רוצות דחוף שתפנו אותו לבית חולים בבקשה. דחוף. מי אמר לך שהוא לא מתפקד? מי אמר לך שהוא... האסירים שרואים אותו בסביבו, ואני גם ניסיתי לדבר איתו בקו, הוא לא מגיב. רגע, האסירים זה רופא היחידה? לא, רופא היחידה אמרה שיש לו דלקת ריאות. ואת זה את יודעת גם מהאסירים? גם מהאסירים, כן. אבל אני רוצה שיהיה פיקוח, זה מצב פיקוח נפש, אני כבר כמה ימים שהוא לא במצב טוב, ואתם שמתם אותו בצינוק, ומאז המצב הולך ומתדרדר. אוקיי, אבל יש פה גם רופאה וגם בית חולים צמוד שלנו, אם צריך עוד רופאים, וגם במידת הצורך אנחנו מפנים לבית חולים או מזמינים אמבולנס. אין לכם מה לדאוג. בינתיים אסיר לא למד 7 שנים רפואה בסיסית. כן, אבל בינתיים גם היו כל מיני פשלות בכל מקרה לרופאים, גם בשב"ס וגם לא בשב"ס, אז אנחנו רוצים שכן יהיה תשומת לב. יש תשומת לב, הכל בסדר, אין שום דבר חריג איתו. הוא ייבדק, והרופאה תחליט, אם יש צורך לפנות, אז אנחנו נפנה. אם יש צורך לא לפנות, אז לא יפנו, ולקבל טיפול רפואי פה, אז לקבל טיפול רפואי פה. הכל בסדר, אם היה גם משהו חריג, גם היינו מתקשרים והיינו מיידים. אנחנו לא שומרים את זה אצלנו, אנחנו עובדים פה בשקיפות מוחלטת. אני אגיד לך מה קורה, שבוע שעבר הוא הרגיש יותר טוב, אחר כך שמתם אותו בצינוק. לא שמנו אותו בצינוק. אבל פשוט הוא חזר משם במצב הרבה יותר קשה, הוא חזר משם במצב ממש לא בריא, ואנחנו מאוד אוהבות בגלל המצב שלו כרגע. אני מבינה את הדאגה, אבל צריכה גם להבין שאת לא יכולה להתקשר אליי מהבית ולהגיד לי תפני אותו עכשיו לבית חולים. אם המצב הוא קריטי, אז גם הזמינו אמבולנס, אבל אין פה אמבולנס, אז אין שום דבר קריטי, והכל בסדר. את תוכלי בבקשה רק לשלוח מישהו אחראי שיוכל לראות באמת מה המצב? מישהו ממנו שאת שולחת? לא. אבל את אומרת שאת לא רוצה ויש פה בית חולים צמוד, 24 שעות יש פה רופא, ויש פה חובשים, ויש פה אחים, ויש פה אחיות. יש מנהל אורולוגיה. זה לא עובד ככה גברתי, זה לא עובד בצורה כזאת, אנחנו לא קניון, לא כל אחד שבא לו נכנס לפה ויוצא שמתחשק לו. זה עדיין בטוח. פניות כאלה דרך עורכי דין הם מכירים את הפרוצדורה. זה לא דבר שעושים אותו מעכשיו לעכשיו. אז רק בשביל שנהיה רגועים, את יכולה בבקשה, בגלל שעד שם אנחנו פה ולא יכולים לדעת, אז את יכולה לשלוח איזה מישהו אחראי מבחינתך ותבדקי באמת מה המצב, אם זה לא מצב של פיקוח. לא, אני לא עושה את זה. אני לא יכולה על כל טלפון שאני מקבלת, כל עוד אני לא מקבלת דיווח שקרה משהו חריג, אז לא קרה משהו חריג, הכל בסדר. ביי. אחרי השיחה הזו, 24 שעות עברו, ואף אחד מאנשי הצוות של שב"ס, לא קצינת אסירים, לא מנהל, אף אחד לא בא לבדוק מה קורה עם דניאל, וכמובן לא חובש ולא רופא. אחרי 24 שעות, דניאל איבד את ההכרה לגמרי, ורק אז פינו אותו עם אמבולנס
בבית החולים. כשדניאל הגיע לבית חולים, הוא היה כבר במצב של דלקת ריאות קשה מאוד, אי ספיקת כליות, סכרת של 1000, לחץ דם גבוה מאוד וזיהום בדם. בדוח מבית החולים נכתב שדניאל הובא לבית החולים במצב של סכנת חיים. דניאל היה מאושפז בבית החולים במשך שבועיים, גם ברגעים האלה, שהוא בסכנת חיים. שב"ס לא נתן לנו להיות לידו. חברה טובה בשם נועה בר קיבלה רשות לבוא לבקר אותו פעם אחת בשבועיים האלה למשך רבע שעה. היא נכנסה אליו ויצאה אחרי רבע שעה נסערת, בטראומה ממה שהיא ראתה. הוא לא יכול לעמוד בזה, זה פסיכי לגמרי, הוא כולו, לא טוב, אני כמעט נתעלפתי מולו. הוא כולו מלא פצעים, שטפי דם בשתי הידיים. הוא לא מצליח להיות בהכרה, מאוד מאוד קשה לו, מאוד מאוד קשה לו לדבר. הוא הבין מה אני רוצה להגיד, אבל מאוד מאוד קשה לו לדבר. הוא נורא מתוק, כי הדבר היחידי שהוא שאל אותי זה מה קורה איתכם, אתם מסתדרים, הכל בסדר. הוא לא במצב לחזור לאגף, לא לשום מקום, הוא חייב לחזור הביתה. האמת לא, הוא גם לא לבית, הוא חייב להישאר פה, הוא לא יכול לחזור הביתה, הוא לא יכול לצאת לשום מקום. זה מצב נורא. הוא לא יכול לזוז, ראיתי את האזיקים, זה אזיקים פסיכיים. זה אזיקים פסיכיים. רגע, תגידי, הוא ישב? הוא לא ישב, הוא שכב. הוא שכב? הוא שכב. והוא היה מחובר עם האזיקים גם בידיים וגם ברגליים? ואזיק אחד פה, אזיק אחד פה. מה הוא אמר לך על האזיקים? שהאזיקים מאוד מאוד כואבים, לא? כאבים, הוא לא טוב. הוא לא טוב, לא סובל, הוא מאוד מאוד סובל. רואים שונים, אנחנו צריכים להשאיר אותו עם הזיקים, זה פשוט אומללות, לראות את זה, זה פשוט נורא. אז את מבינה את הצעקות אתם לא נורמליים. הם לא נורמליים, זה לא הזיקים, מה זה הדבר הזה? זה שרשראות ברזל. מיליון סוהרים, הם כולם עמדו סביבי, הם הקשיבו לכל מילה, הם שמעו הכל, זה לא מעניין אותי. אמרתי לו שאנחנו עובדים על להחזיר אותו הביתה, להוציא אותו למעצר בית. הדבר ראשון שהוא אמר שהוא לא רוצה להיות פה בכלל, הוא אומר, ואת שומעת שהוא לא יכול להגיד את המילים. זה קשה להבין את מה שהוא אומר. הוא לא בהכרה, הוא לא מבין כל כך מה נמצא, זה קשה לו. לא, הוא הבין אותי, אבל זה מאוד מאוד קשה לו. הוא חיוור. נראה שמה שקרה הוסיף לו 10 שנים קדימה. אני רוצה לדעת מה קרה בצינוק, כי לא החזירו לנו אותו בן אדם שהיה לפני שהוא עלה בצינוק. אילנה, זה כבר מהתוכנית של רביב דרוקר, כדי להידרדר המצב. זה לא אותו בן אדם. לא יודע מה עשו. זה לא אותו בן אדם. הוא לא מתח לתאר לכם את זה, הוא מפורק לגמרי. מה אתה אומר? פרקו אותו, זה נראה כאילו קיבל מכות, אני לא צריך להסביר את זה. לפי חוק, אם בן אדם נמצא במצב סופני, השב"ס אמור לשחרר אותו. ועדה של השב"ס צריכה לדון בזה ולשחרר. הגשנו עתירה דחופה לוועדת שחרורים כדי לשחרר את דניאל למעצר בית, כי ידענו שבמצב הזה הוא לא יוכל לשרוד בכלא. השב"ס מיד העבירו את דניאל מבית חולים אסף הרופא למרכז הרפואי של השב"ס, למר"ש. לא הבנו איך זה יכול להיות. הוא עדיין בלי הכרה. איך מעבירים אותו, איך מוציאים אותו בכלל מבית חולים במצב כזה?
כשקיבלנו את הדוח של שב"ס, את חוות הדעת לוועדת שחרורים, הבנו למה הם כל כך מיהרו לשחרר אותו, על אף שהוא במצב של סכנת חיים. הם כתבו ככה, דוח של שב"ס, חתום על ידי הרופא של שב"ס. מה הם כותבים? כעת שוהה במרכז רפואי שב"ס להמשך טיפול, מצבו הכללי משביע רצון, ואין בהמשך שהותו בבית הסוהר מלסכן את חייו. הדוח הזה נכתב מיד יום או יומיים לאחר שנועה ראתה את דניאל. איך הם יכולים לשקר בצורה כזו שהם יודעים שדניאל בסכנת חיים, אבל משקרים לוועדת שחרורים כדי שדניאל לא ישתחרר? לא רק שגרמו למצב הבריאותי שלו להגיע למצב שהוא הגיע ולדרדר אותו עד כדי כך, גם לא נותנים לנו את האפשרות להציל את החיים שלו, להחזיר אותו הביתה כדי שהוא יתרפא. מסתבר ששב"ס מתנהלים ככה עם רוב האסירים. כשאסיר מגיש בקשה לוועדת שחרורים, שב"ס עושים הכל כדי למנוע ממנו את האפשרות להשתחרר, ומגישים דוחות מזויפים ושקריים לשופטים, בצורה של דוח חסוי, דוח מודיעיני, שההגנה אפילו לא יכולה לראות אותו. האסיר אין לו את האפשרות להגן על עצמו. זה אחד הדברים שמפלגת קמא תדאג, שלא יהיה מצב שההגנה לא תוכל לראות חומרים שהשופט רואה. הוא הגיע למר"ש, למחלקה רפואית של השב"ס, של הכלא, ושם שלחנו רופא מומחה פנימי מטעמנו. הוא הסביר שבגלל כל המצב של הלחץ דם וכל הדלקת ריאות וכל האי ספיקה בכליות והכל וכולי, אז הגיע מצב סכרת במצב 1000, שזה ממש מצב מאוד גרוע. הוא אמר חייבים בשביל שדניאל יתאפס על עצמו, שחייבים לתת לו דיאטה מיוחדת של חלבונים וירקות, והשב"ס יכול להביא את הירקות, ואפילו זה סירבו להביא לדניאל את זה, שזה היה נותן לו לפחות איזה בסיס. וחוץ מזה, כל כסף לקנטינה בכלא, בשביל שהוא יכול להגיע למכולת של הכלא ולקנות או חלב או לבן או משהו שייתן לו אפשרות לשחוד, כל הכסף הזה לקחו את זה לעיכול. זאת אומרת, בן אדם, איך הוא יכול לשחוד? זאת אומרת, זה כמו סגרו לו כל האפשרויות שהוא יתחפה. אז איך שלא היה מגיע לאירוע מוחין שנה אחר כך, וזה מה שקרה. השנה חג השבועות חל במוצאי שבת. זאת אומרת שהיה שישי, שבת, ומוצאי שבת זה כבר שבועות, ויום ראשון זה חג השבועות. מיום חמישי בלילה דניאל כבר לא הרגיש טוב. שישי בבוקר הוא התקשר אלינו ואמר שהוא לא מבין, אבל האסירים אומרים לו שהדיבור שלו כבד, שהלשון שלו כבדה, אם אנחנו שומעות משהו. שמענו ונכנסנו ללחץ, כי באמת הדיבור שלו היה מאוד כבד, והוא לא הרגיש טוב. הוא הלך לישון. אנחנו לא ידענו מה לעשות, התקשרנו לכל מי שרק אפשר בשב"ס, זה היה יום שישי, אף אחד לא עונה לנו לטלפונים. שלחנו פקסים, שלחנו הודעות, ניסינו להתקשר למפקד, למנהל, לכל מי שרק אפשר. קצינת האסירים, אף אחד לא ענה לטלפון. שלחנו פקסים וביקשנו שישימו לב מה קורה עם דניאל, המצב שלו לא טוב. מיום חמישי בלילה עד יום שבת בבוקר, אף אחד לא טיפל בדניאל. יותר מ-24 שעות בין אירוע מוחי ראשון לאירוע מוחי שני שקרה ביום שבת בבוקר, ואז דניאל התמוטט. דניאל היה לו חס ושלום אירוע מוח, אז אנחנו מבקשים מהם משב"ס להביא אותו לבית חולים בשביל הסתכלות וגם בשביל CT, כדי לברר את המצב שלו ולטפל בו. האסירים שראו אותו והיו עדים למצב, יש שם שניים שהם חופשיים, הם ידעו ברור שזה אירוע מוחי, לחצו על השב"ס שיוציאו את דניאל דחוף לבית חולים, אבל לא היה עם מי לדבר.
אף אחד לא שמע אותם. אהלן, שלום. שלום, אביב. נכון, אני אביב, אני אסתיר פה באגף בדיוק איפה שדניאל היה. פנינו לסוהרים שיקחו אותו לרופאים. פשוט שהתחננו אליהם כמה שעות טובות שהם ייקחו אותו, ועד שהם הוציאו אותו הם אמרו, יחזירו אותו תוך 10 דקות, והם אמרו שהם בדקו אותו, והוא פשוט נזרק במיטה. היה זרוק כל היום שישי במיטה, לא אכל, לא שתה. כל פעם קראנו לחובש, יבוא לומר לנו, בדק אותו הרופא. ואמרנו לו, אבל הנה, תראה, בן אדם לא מתפקד, הבן אדם כבר חצי יום כבר בתוך המיטה. הוא אומר לנו, בכל זאת, בדק אותו הרופא ואין לי מה לעשות עם זה. אז הגיע יום שבת בבוקר. התחננו לחופשים פה שיוציאו אותו עוד הפעם. הם לא הוציאו אותו. ואז עד ששכנענו אותו שהוא ישב לאכול, הוא ישב לאכול, ואז התמוטט. ונפל על הרצפה. והם לא נכנעו עד שהם לא הוציאו אותו מפה מהאגף, הם לא הוציאו אותו באלונקה, הם לא נכנעו לרגע הזה להוציא אותו. ואני כועס מאותו יום, אני לא יכול, אני רק חושב עליו, אני יודע, אני מכיר את דניאל בדרך כלל, הוא בן אדם חייכן, הוא בן אדם שמח, הוא בן אדם שאוהב לעזור, והם פשוט הזניחו אותו. כי הבן אדם כבר היה עם תסמינים ברורים, והם, סליחה על הביטוי, הם צפצפו על זה. תגיד, איזה קצין הגיע לראות מה קורה איתו לפחות? מישהו בא לבדוק? איזה מנהל, קצין? הקצין הגיע רק אחרי שהוא נפל. וואו. זאת אומרת שבמשך מיום שישי בבוקר עד שבת... עד יום שבת, בדיוק, עד שהוא לא נפל, הקצין לא נכנס לבדוק אותו. אנחנו הבנו שכל פעם שנפנה למרפא ונגיד להם תבדקו אותו, הם יגידו רופא כבר בדק ואז אין מה לעשות, ואז הם לא היו מוכנים לקבל. והיה איזה מישהו מהמפקד הכלא, קצין אסירים, מישהו שבא לבדוק מה איתו, מה קורה איתו? במהלך השבת? במהלך השבת, מאז יום שישי שאנחנו גם שלחנו מכתבים אליהם, נגיד את המצב דרך עורך דין, ביקשנו שיאשפזו אותו, מישהו בא ובדק מה קורה איתו? לא. החובש אמר שהכל בסדר, ומתי זה הכל בסדר? חצי פנים שלו משותקות. שב"ס לא רוצים לטפל בו. רק כשדניאל התמוטט, שב"ס הבהילו אותו לבית החולים במצב שכבר חצי גוף שלו היה משותק. האירוע המוחי היה במצב שחסר תקנה, הם הכניסו אותו לחדר ניתוח אבל החליטו שכבר אי אפשר לנתח. באירוע מוחי, כל דקה מצילת חיים. ידוע שיותר מ3 שעות שמתעכבים מלטפל במי שקיבל אירוע מוחי, זה כבר מצב שהוא חסר תקנה. יותר מ24 שעות. הסוהרים ואנשי שב"ס ראו את המצב של דניאל והשאירו אותו ככה בלי לנסות להציל את חייו. הגענו מיד לבית חולים, דאגנו לקבל את כל המסמכים שרק אפשר לקבל. נלחמנו לדבר עם הרופאה, שגם את זה לא נתנו לנו בהתחלה, עד שהצלחנו לדבר עם הרופאה והיא הודיעה לנו שהמצב שלו סופני. כתבנו לקצינת האסירים שאנחנו מבקשות באופן מיידי ודחוף ובואו לראות את דניאל, אנחנו רוצות לדעת מה המצב. קצינת האסירים כתבה לנו שכיוון שהמצב של דניאל השתפר, הם לא מעוניינים שאנחנו נראה אותו. באותו יום קיבלנו מסמך רפואי שמראה בדיוק את ההפך, שהמצב של דניאל מתדרדר. דניאל, ביום חמישי בלילה, לקחו אותו חזרה מבית החולים למרש, על אף שהיו צריכים להשאיר אותו בבית חולים בשביל לשמור עליו. כמה שעות אחרי שהוא הגיע למרש, שזה בית חולים של הכלא, הם מצאו אותו כבר ללא רוח חיים. למה העבירו אותו? למה העבירו אותו מבית החולים למרש? מה קרה בשעות האלה? באיזה מצב העבירו אותו ממרש? האם הוא היה בחיים כשהוא יצא מבית החולים?
למה הסוהרים שהוציאו את דניאל במצב מחוסר הכרה מבית החולים כדי להעביר אותו למרש, איימו על אילנה שאם היא לא תמחוק את הסרטונים שהיא צילמה את דניאל במצב מחוסר הכרה, הם ישברו לה את המצלמה? מה הם ניסו להסתיר? ביום שהבנתי שלוקחים אותו למרש, למחלקה הרפואית של הכלא, אז עמדתי כל היום בכניסה של המחלקה של הבית חולים שלא נתנו לנו אפילו להיכנס. מ8 בבוקר עד 8 בערב. בסוף ב7 הגיעו מלא סוהרים, התחילו לארגן אותו כנראה והביאו אותו עד הפתח של המחלקה בלונקה, וניבלתי. אני רואה על הלונקה דניאל בלי הכרה. לא זז, בלי הכרה. ככה לוקחים אותו. ובזמן הכי רגיש, שאני ממש ניבלת, הסוהר מתחיל לקרוס עליי. אני אשבור לך את המצלמה. אני אעיף אותך מהבית חולים. וואלה, אני אסביר בצורה הכי נעימה שיכולה להיות. בפעם הבאה ששמים אותי לתת את הטלפון ושומר לך אותו. אבל אם את חושבת שאני מטומטם, אני לא מטומטם. אז הנה אני אומר לך, בפעם הבאה שאת מצלמת, אני לוקח את הטלפון ושומר לך אותו. את תנסי אותי. אם את רוצה, אני מוציא אותך גם בצורה. בשביל שהוא יירגע, אני הכנסתי אפילו את הפלאפון בתיק, והם התחילו לקחת אותו למעלית. רצתי במדרגות, ופתאום אני רואה שעדיין בא לי דניאל בלי הכרה, לא זז. ואיך זה יכול להיות שנותנים דבר כזה? ואני שואלת לסוהר, אבל מה, הרדימו אותו? מה קרה? הרדימו אותו לפני הנסיעה? הוא אמר, לא, הוא תמיד ככה. סליחה, רציתי לשאול, הרדימו אותו בשביל הנסיעה? לא. אז הוא ישן כל הזמן? כן. אני רואה שהוא בלי הכרה, ואפילו בלי תמיכה של חמצן או נוזלי, משהו שתומר בבן אדם, ולוקחים אותו בחזרה לכלא. איך זה יכול להיות שעושים דבר כזה? יכולה להראות לי רק את התמונה שצילמת עכשיו? אתם מסתירים הכל, אתם מסתירים הכל. רוצה לפתוח? ולא רואים כלום, באמת. לא משנה, אני מחויב, ואם לא אני מביא לפה משטרה, וסתם עכשיו עושה סרט בהכל. הסוהר ממשיך לאיים עליי ואומר לי, תביא לי את הפלאפון שלך, אם לא אני קורא כל המשטרה לעשות לך צרות. אז אני מביאה לו את הפלאפון, אני מפחדת שהוא יתנקם בדניאל או משהו, והוא מתחיל למחוק את הכל. הוא לא רוצה להשאיר לי שום דבר. ואני זועקת לשמיים, ואני לא יודע מה לעשות. שאלנו, שאחר כך לעורר דין, אם היה להם רשות לקחת לי את הפלאפון ולמחוק כל הצילומים בבית חולים ובחוץ לבית חולים, היא אמרה לא, לא היה להם שום רשות. אז מה רצו להסתיר? שעות ספורות לאחר שהובא למרש, דניאל אמבש נמצא ללא רוח חיים ביום שישי י"א סיוון התשפ"ב, השם ייקום דמו. הגשנו עכשיו תלונה ליח"ס, יחידה לחקירות סוהרים, ואנחנו מאוד מקוות שסוף סוף מישהו יתייחס ויפתח בחקירה כמו שצריך, ושהאחראים בשב"ס על מותו של דניאל ייתנו את הדין, כדי שכל מי שעובד בשב"ס יבין שאסור לו לזלזל בחיי אדם. הסטיגמה החברתית מתייגת את האסיר כמשהו שהוא פחות מבהמה, שלא ראוי ליחס אנושי, כיוון שהוא פגם, כיוון שהוא פשע, כיוון שעשה חטא, ודינו נחרץ לכמעט גזר דין מוות, על פי החברה. הרבה אנשים מושפעים מזה, ולא משנה אם מדובר בבן אדם שהוא חף מפשע שיושב בכלא, או בן אדם שעשה באמת עבירות חמורות, החברה לא נותנת צ'אנס לתיקון. וזה ההפך מדעת התורה, כי התורה מרחמת. השם שומע ענקת אסיר. התפילה של האסיר מתקבלת אצל השם לפני כל התפילות כולם. השם נותן לבן אדם את האפשרות לתקן, כי זה העולם הזה, העולם של התיקון. מפלגת קמה תתייחס לאסירים ותיתן להם את כל ההזדמנות לשנות את המצב, לשנות את אורח החיים שלהם ולצאת ממעגל הפשע. תיכנסו ותקראו את ההצעות של המפלגה, איך אפשר לשנות מציאות.
רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש, בהשמטות השייכות לספר במדבר עמוד ש"לה, על החיוב המוטל על רופא המטפל באסיר הנמצא בכלא להשתדל ככל יכולתו ברפואתו של האסיר. ואם יעשה כן, מבטיח רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא נותן לו ברכות לאותו שישתדל בו. רבי שמעון גם מזהיר שלא יטעה הרופא בטיפול שצריך האסיר, וכך כותב, שאילו יטעה אפילו בדבר אחד, הקדוש ברוך הוא מחשיב על הרופא כאילו שופך דם והרגו, מפני שהקדוש ברוך הוא רוצה שאף על פי שאותו בן אדם הוא בבית אסירי המלך, שישתדל בן אדם עליו ויסייע לו להוציא אותו מבית האסורים. כל אחד צריך לעשות מה שהוא יודע, מה שהוא יכול. הוא צריך מחויב. אם לא, אז נחשב כמו שהוא עשה כל הצרות. העיקף הגדולה וכל הצרות שאנחנו סוגדים, כל אחד מישראל, כל עם ישראל, הוא חייב. כן, אם הוא הוא יודע לעשות ולא יוצא, אז זה דומה כאילו הוא הרג, הוא יתית לו וכל הצרות שלו. ואם הוא עושה? ואם הוא עושה? אין גבול לזה. הוא צריך לעשות.